אני חושב שאני ממשיכה פה באיזשהו אופן את הדברים שהתחילו לדבר, אבל גם תהיה לי איזשהו סוג של ביקורת שאולי אני אמשיך אותה במהלך הדיון. אני חושבת שכדי לחשוב בעצם על עוצרות באיזשהו סימן עתידי, כן, לאורך איזשהו תקופת זמן קרובה, אולי רגע שווה לחשוב איך בעצם כל אחד מכם שמתעסק באיזשהו אופן בפעולה שאפשר לקרוא לפעולה עוצרותית או בפעולה שאפשר לקרוא לפעולה אומנותית, משתתף באותו רגע גם ביצירה של הגדרה של מהי עוצרות, או בעצם בשימור של הגדרה קיימת, כן? או בעצם באיזשהו ניסיון לחשוב מחדש מה זה בכלל הפעולה העוצרותית הזאת. ובמובן הזה, פעולה עוצרותית, אני רוצה להציע במהלך ה-20 דקות האלה, היא לא רק יצירה של יחסים בין אובייקטים, דימויים, רעיונות, עבודות אמנות, בתוך מרחב שאפשר לקרוא לו גלריה או חלל מוסדי כזה או אחר, כן, מוזיאון בצורך העניין, אלא אני רוצה להציע שפעולה עוצרותית יש לה איזושהי השתתפות מראש ביצירה של הסדרה של מרחב פוליטי. ובמובן הזה, ואני לא אצליח לפתח את הרעיון הזה יותר מאשר להציע אותו, ואולי אפשר יהיה לעשות את זה אחר כך בזמן של הדיון, במובן הזה אני רוצה להציע שאם דובר על עוצרות, אם דובר על אומנות כאיזשהן פעולות שיכולות להציע מחשבה מחודשת על תפיסות של מרחב, על תפיסות של זמן, על תפיסות של חלל, עוצרות או אומנות היא בהכרח גם פעולה שמעורבת ביצירת גבולות לאובייקטים, דימויים ורעיונות, כן? כלומר, הרעיון הזה שבעצם כעוצר, הנה למשל ראינו את שתי העשרות שקדמו לדברים שלי, כעוצר אתה שותף פעיל, לפחות בניסיון, לייצר איזשהם גבולות, איזשהם גדרות לרעיונות ועבודות אמנות, למטריאליות, אם תרצו. במובן הזה, כן, העוצר כמי שמנסה להגדיר, כן, מה זה רעיון תקף, מה זה מושג תקף. תחשבו על זה איך באופן נורא מעניין, היום עוצרים מנסים להמציא מושגים, כן? לקחת את כל האוסף הזה של העבודות אמנות ולייצר מהם מושג, כן? לייצר גדר לשונית, אם תרצו, לאותם אובייקטים דימויים ורעיונות. אבל יותר מזה, למעשה אותם אובייקטים דימויים ורעיונות הם גם חלק ממה שאפשר להסתכל עליו כסוג של מדומיין חברתי. וכשאני אומרת מדומיין חברתי, אני מתכוונת לאותו אינוונטר, לאותו מאגר של דימויים, מטאפורות, רעיונות שאנחנו משתמשים בו כדי לייצר משמעות. תחשבו לאורך כל הדברים שנאמרו פה לפניי, כמה מטאפורות ודימויים הופעלו בשביל להביא רעיון שקשור לאמנות, כן? אותו מאגר של דימויים ומטאפורות ורעיונות הוא גם אותו מאגר שאחד או אחת פונה אליו כדי לייצר לעצמו זהות. זהות קולקטיבית אם תרצו, כן? דגל, המנון, זר. ובמובן הזה אני רוצה לשאול איפה עוצרות או איפה עוצרות צריכה למקם את עצמה ביחס לאותו מדמיין חברתי. האם העוצרות הזאת היא בעצם משתתפת במשטור של המדמיין החברתי הזה, כן, בשימור המדמיין החברתי הזה על גבולותיו הקיימים, או שעוצרות בעצם יכולה להרחיב את אותו מדמיין חברתי כפי שאנחנו משתמשים בו. וכל אחד מכם כבר יכול לחשוד שהמדומיין החברתי הזה הוא גם אותו מאגר שמשמש אותנו כדי להגדיר מה זה זהות פרטית, מה זה זהות ציבורית, מהם גבולות המוסר שלי, כן? מתי הדבר הזה נוגע לי ומתי הדבר הזה נעשה כביכול מחוץ לי. במובן הזה המדומיין החברתי הוא אותו מאגר שמישהו פונה אליו כדי להגדיר את עולם המושגים שלו, כן? מישהו פונה אליו כדי להגדיר את טווח ההזדהויות הפוליטיות שלו. ובמובן הזה השאלה שלי היא האם עוצרות יכולה לייצר ואת מה שאני אכנה אקס-טריטוריות של רגישות. ואני אסביר את זה אולי בהמשך הדברים. עכשיו, כדי להדגים את האופן שהמדומיין החברתי הזה פועל ברמה הפוליטית, אפשר להסתכל על האופן שבו מאורגן העולם. כן? העולם היום מאורגן דרך טריטוריות. כן? אני מגדיר את הזהות שלי ביחס לטריטוריה קיימת. כן? אני אמורה להיות, הזהות שלי ישראלית. עכשיו, הדבר הזה הוא רעיון חדש, הוא רעיון של 250 שנה האחרונות. בעבר זהות היא הייתה משהו שהייתה מוגדרת לפי השתייכות שבטית, השתייכות קהילתית, כן? כלומר, לא היה לנו מלך צרפת, היה לנו מלך הפרנקים. עכשיו, הרעיון הזה, שכביכול
הזהות שלי מוגדרת ביחס לטריטוריה, מה? הרעיון הזה שהזהות שלי מוגדרת ביחס לטריטוריה הוא רעיון פוליטי. עכשיו, יותר מזה, שהרעיון הזה בעצם מייצר את האופן שבו העולם שלנו נחווה, כן? עולם כמחולק לטריטוריות, כמחולק לגבולות, הרעיון הזה גם משפיע באופן עמוק על התרבות. ולא רק שהוא משפיע באופן עמוק על התרבות, הוא גם משפיע באופן עמוק על אותו מדומיין חברתי. כן? אני מגדיר את האופן שבו אני תופס מהו צדק, את האופן שבו אני תופס מהו קהילה, ביחס לרעיון הפוליטי הזה, כן? בגלל זה העם רוצה צדק חברתי, ולמי שלא חלק מהעם, הצדק לא חל עליו. עכשיו נשאלת השאלה, כן? האם התרבות, האם האומנות משתתפת בעצם בשימור של הגבולות האלה, או מאתגרת אותם, או קוראת להרחיב אותם? ובמובן הזה אני רוצה להציע שאומנות עכשווית עד היום די הפכה להיות ממושטרת בתוך הקטגוריות האלה, כן? תחשבו על זה שיש לכם מוזיאון תל אביב, מוזיאון ישראל, כן? פתאום האומנות והתרבות מקבלת על עצמה את אותם גבולות טריטוריאליים שהם תוצר של הבניות פוליטיות, הבניות כלכליות. ונשאלת השאלה, כן? האם אומנות, האם פעולה עוצמתית בעצם יכולה באיזשהו אופן, כן, להגדיל את אותו מדומיין חברתי שהופך להיות, כן, אותו דרך שמשמשת אותנו ביחס לכל הצעדים שלנו, כן, הפרטיים והציבוריים. ובמובן הזה, כשאני מדברת על אקס-טריטוריות של רגישות, אני רוצה לשאול האם אומנות יכולה לייצר חוויה שהיא מחוץ לטריטוריות מוכרות, מחוץ לטריטוריות מוכרות על טווח כלכלת הרגשות שהן מארגנות ביחס לאובייקטים, דימויים ואנשים, כן? איזה רגשות יכולים להיות בין דימויים, אנשים ואובייקטים על פי התניות חברתיות ופוליטיות של טריטוריה? ולשאול אם אומנות יכולה לחרוג מכלכלת הרגשות המוכתבת הזאת ודרך כך בעצם לייצר אפשרות חדשה לדמיון, לדמיין את היחסים האלה, כן? האם היא יכולה בעצם להציע איזשהו סוג של רגישות שכרגע לא קיים בתוך ההסדרה הזאת של כלכלת רגשות טריטוריאלית. ובמובן הזה לשאול האם אומנות יכולה בעצם לאפשר ואולי אפילו רק כאיזשהו מרחב זמני, האם אומנות יכולה לאפשר במקום לשמר את הגבולות האלה, במקום להיות מי שבעצם עסוקה בלהגדיר שוב ושוב את המדומיין החברתי כתוצר חברתי ופוליטי, האם היא עשויה להדגיש את הפלסטיות של הגבולות האלה, כן? את האופי הפלסטי של הגבולות שבו דימויים ואובייקטים משתתפים בעצם בהבניה של הגבולות האלה, כן? זהו, אני חושבת שזהו. מה זאת אומרת אופי פלסטי? קודם כל יש לך עוד 10 דקות. 10 דקות, אוקיי. ומה זאת אומרת אופי פלסטי של הגבולות? אוקיי, אז באמת בואו נחזור רגע למחשבה איך גבולות נוצרים, כן? חשבתי פשוט על מה שאני רואה. בואו נחשוב למחשבה איך גבולות נוצרים. באופן נורא מעניין, יש יחסים נורא מורכבים בין האופן שבו גבולות נוצרים לאופן שבו אנחנו חושבים על גבולות כדימוי. למשל, אם נחשוב רגע, לרגע אחד על המילה טריטוריה. המילה טריטוריה, כמו שאנחנו תופסים אותה היום, הוא איזשהו שטח שהוא מוגדר בגבולות. אם נחזור להגדרה הראשונית של המילה טריטוריה, אם נחזור להגדרה במילון הלטיני, אנחנו נגלה שלמעשה טריטוריה בכלל הייתה שטח שהוא מחוץ לגבולות של העיר. במובן הזה, טריטוריה הייתה נקבעת דרך פעולה שלמעשה לקחו רומח, זרקו את הרומח הזה למקום הכי רחוק וכך קבעו את גבולות העיר. מאוחר יותר אנחנו יודעים שהעיר עוצבה לפי עיר עם חומות, כן? העיר המודרנית היא העיר ללא השערים, כן? כלומר, הגבולות הם משהו שתמיד עובר דרך איזושהי קונסטלציה מאוד מאוד מורכבת של תפיסה של מרחב ותפיסה של מרחב דרך דימויים. עכשיו, במובן הזה, כן? האם אומנות משמרת, כן? את הדימוי של הגבול כפי שהוא קיים, או למעשה מייצרת אותו כמשהו דיפוזי יותר. ובמובן הזה נורא מעניין לחשוב רגע, וזה מתקשר לדברים שאתם דיברתם עליהם, נורא מעניין לחשוב רגע על מה זה הישג אומנותי. וזה קשור אותנו לדברים שלך על גרינברג. אם במהלך המאה ה-20 הישג אומנותי היה נקבע כאיזשהו תוצר
של חקירה פנים מדיומלית, כן? אמן היה בעצם מכניס לאיזשהו תנועה, אלמנטים צורניים שסתרו למעשה את התנאים המקדימים של הז'אנר, כן? אז ההישג האמנותי היה למעשה מייצר איזושהי תפיסה חדשה של מהו האסתטי, של מהי האמנות, כן? אותו הישג אמנותי ייצר תפיסה חדשה של מה זה האמנות של זמנו. אני רוצה להציע שבתקופה העכשווית, הרקע של מולו ניצב האמן הוא לא עוד חקירה פנים מדיומלית, אלא הוא ניצב על רקע העולם עצמו, כן? הוא ניצב על רקע העולם עצמו, ואמנות היא מי שיכולה לאפשר ולאפשר לדמיין מחדש את אותם אוסף של התנאיות חברתיות ופוליטיות שמעצבות את אותו עולם, שמעצבות את האופן שבו העולם הזה נתפס, כן? מעיין. כן. אם יש כמה דקות, אז אני מנצל את זה לשאלה. את לא חושבת שמה שאת אומרת, כך שאת מנסחת את זה, בעצם זה ביטוי אולי קצת בניסוחים עכשוויים, אבל זה בעצם מבטא את תפיסת האבנגרד של שנות ה-20 וה-30 של המאה ה-20. כלומר, האבנגרד באמת ראה את עצמו כמשהו שמותח את הגבולות, שמציע באמת טריטוריה חדשה. ואדורנו והאסכולה פרנקפורט באמת דיברו על זה, שהאומנות, ובדיוק צוקרמן דיבר על זה פה בשבוע שעבר, שהאומנות הטובה או האומנות העמוקה, האומנות הרצינית, באמת אסור לה לאשרר את הקיים, זה ממש מילה, ממש ביטוי של אדורנו, כן? שהאומנות איננה אמורה לאשר את הקיים, אלא להפך, היא אמורה לאתגר את הגבולות שלו. ואת יכול להיות שהביקורת שלך, היא ביקורת על המהלך הממוסד של המוסדות של האמנות, שבאמת בעצם השכיחו והרגיעו את המתח הזה האבנגרדי. המוזיאונים שעטפו את זה, המוזיאונים, הכלכלה, המערכת הגלריסטית, כל הדברים האלה בעצם הרגיעו את המתח הזה, בעצם הדחיקו אותו. אבל המתח הזה קיים כבר 100 שנה באמנות. תראי, אני חושבת שזו שאלה ממש טובה, אבל אני חושבת שהאבנגרד זו תקופה מעניינת. ההבדל, אני חושבת, במה שאני אומרת לבין האבנגרד, אולי כתחושה אינטואיטיבית, הוא שהאבנגרד, צריך לזכור, תמיד היה לו חיל משמר, כן? תמיד היה לו איזושהי מערכת אלימה, כן? תחשבו על הדבר הזה, מה זה אבנגרד? אבנגרד זה צבא, כן? האבנגרד תמיד היה צריך שיהיה לו איזשהו משמר אלים כדי לקדם את הרעיונות שלו, כן? ובמובן הזה, כמובן שאני, זה תיאוריות שאני מעריכה והן בהחלט ברקע של הדברים שאני חושבת עליהם, אבל במובן הזה אני חושבת שכמובן מה שאני מדברת עליו הוא לא איזשהו חזרה אחורה להצבת חיל חלוץ שיגן, כן, על רעיונות, אלא בעצם על מחשבה של הסדרה מחודשת בכלל של רעיון של צבאות ובעצם שימור אלים, כן, על רעיונות של כביכול אליטה. אז אולי צריך להוסיף שבמובן מסוים הצעת האבנגרד היא בהרבה מובנים שימור של טריטוריות על פי מה שאת אומרת. זאת אומרת, דווקא האבנגרד איננו פורץ את הטריטוריות, אלא מגדיר טריטוריות דופן. זה לא האבנגרד האמנותי של המאה ה-20, הוא לא... להפך, הוא הגדיר את עצמו כמי שכל פעם מותח את הגבול, כל פעם מותח אותו מחדש. השאלה אם בדיעבד הוא... כן. אני חושבת שהמערכת... שעטפה את האבנגרד עם המערכת שמורה אותו. למערכת היחסים של האבנגרד עם המעטפת שעטפה אותו, שמה קרה, מה קרה ב... אני קוראה לגבי דברים המעניינים שאמר, אני תוהה אם לא משתמע ממה שאת אומרת, שאולי כל נגיד סימפוזיון הזה הוא קצת מלאכותי וצריך למחוק את ה... הבדל בין אומן לאוצר במובן של להגדיר את האינטרס שלהם כאינטרס משותף, אותו אינטרס, ואז לדבר על אומנות בכלל, מה התפקיד שלה ומה תפקיד האומן והאוצר, זאת אומרת, בעיקר להתמקד באינטרס המשותף שהוא לקדם את האומנות. לקדם את המחשבה. אני חושבת שזו שאלה, בעצם אני לא צריכה, אני חושבת שזו שאלה ממש טובה והיא קשורה לדברים שאיר אמר, ודווקא אני רוצה לענות עליה בצורה מורכבת, ואני חושבת שאחד הדברים שלא צריך לעשות זה בעצם למחוק אינטרסים סותרים, כן? במובן הזה אני לא חושבת שההתרפקות על ריחוס במובן הזה היא זאת שתמשמע באופן המעניין ביותר את המורכבות של החוסר הסכמה בין האינטרסים האלה, כן? כלומר, במובן הזה אני חושבת שבהחלט
כמו שאת אומרת, צריך לחשוב באמת על הדברים המשותפים, כן? על הרעיון הזה של מה הקשר בין באמת העוצר למי שמנסח את הקשר בין עבודות אמנות ודימויים בין אובייקטים למושגים, כן? אבל לשמור איכשהו גם על ה, על ה, כן, על האינטרסים הסותרים. אני לא חושב שאני צריך את הרמקול בשביל זה, אבל אני חושב שאולי, מעיין, אולי את רומזת כאן הנושא הזה של תעוזה אוצרותית. כי בעצם כדי לחצות גבולות, בעצם אתה נזקק לתעוזה. ואולי מה שראינו שם, איזה קריאה לאיסוף של מספר אומנים כדי להציג באיזה פורמט כזה או פורמט אחר, אולי פה אנחנו, אולי פה עולם האוצרות בתחושתי קצת עצל. או חושש מתעוזה. תראו, אני רוצה להגיד משהו, וזה משהו אישי שלי, שכל פעם שאומרים את המילה עצלן, זה מזכיר לי את ההורים שלי ואני נכנס לחרדה. אז במובן הזה אני חושב בכלל שעצלנות זה איזושהי מילה שהיא תוצר של קפיטליזם, כן? והקפיטליזם כמי שכביכול מייצר אותנו כעצלים, כן? ובאותה מידה, כאילו, אני חושבת שעצלות, כן, אפשר הרבה פעמים דווקא להתעכב עליה. ודווקא לחשוב מה גורם מדבר אחד לעשות ככה ומדבר אחר לעשות ככה. אז זה רק איזושהי הערת אגב. ואני חושבת שכן, אני חושבת שמה שאני מנסה להגיד, וזה גם משהו שקרה לי תוך כדי שאני מקשיבה פה לדברים, ואני גם מרגישה, כן, שזה באמת איזשהו רצון לחשוב מחדש בכלל מה זה עוצרות, כן? והאם בכלל עוצרות בקונסטלציה הנוכחית שלה היא מעניינת. כן? וזה, ואני חושבת שהשאלה הזאת היא יכול להיות שאלה שנשאלת כל הזמן מאז ומתמיד, אבל בכל זאת אני חושבת שהיא צריכה להמשיך להישאל. כן. שאלה תם, יש ניגוד אינטרסים בין עוצר לאומן? זהו, שנעמי שאלה, זה שאלות טובות, ואני חושבת שבכל מקרה אפשר לענות עליהן בתשובה אחת. כלומר, יש רגעים שהאינטרסים האלה משותפים, ויכול להיות שמכאן נובעת השאלה הזאת, יש רגעים שהאינטרסים האלה משותפים, בוערים, ואתה משאיר את ה-disagreement בחוץ, כן? לדעתי, בוודאי... בין אנשים או בין עוצר ואומן? עוד במה, התשובה... במה מערכת יחסים יש, את יודעת, אבל... שאלה אם במהות של עוצר ואומן יש ניגוד אינטרסים. זו שאלה מצוינת, זו שאלה שקשה, אני חושבת שזו שאלה שאי אפשר לענות עליה בהכללה, כי אני חושבת שהמהות, כמו שאת קוראת לה, של מה זה אמן ומה זה עוצר, הוא דבר שכל הזמן משתנה, כן? והוא משתנה גם ממקרה למקרה, ובמובן הזה, גם על זה הייתי עונה לך, על העוצרות קדמית. כלומר, יש רגע שהאוצרות יכולה להיות קדמית, ויש רגע שהאוצרות יכולה להיות גם בכלל לא בתפיסה לינארית של חלל, של מרחב של קדימה ואחורה. כלומר, גם בכלל האם, כן, הרעיון הזה של... יש על זאת ההתנגדות בכלל למיפוי מהסוג הזה, כאילו איזו קריאה למשהו שיותר איזומטי ופחות היררכי, ואת אומרת, כאילו, אוצרות יכולה להיות גם ככה, היא לא חייבת להיות עץ, כן? כן, אבל אז אני שואל, ואני שואל את זה בכוונה בצורה מתריסה, האם אוצרות אחורית זקוקה להיות אוצרות? זאת אומרת, האם יש מקום לאוצרות אחורית? כאילו משהו כמעט ילדותי בי אומר, אם אתה לא עוצר קדמי, אם אתה לא מביא את פעולת האוצרות כפעולה נוכחת וכפעולה קדמית, אז אין צורך באוצר. אני יכול לדבר נניח מניסיוני בתור אומן, שתערוכות שנעצרו, תערוכות שלי שנעצרו על ידי עוצרים פסיביים, רציסיביים, שלא מביאים את פעולת האוצרות קדימה, הם תערוכות שיתרו את פעולת האוצר באופן מוחלט. זאת אומרת, לעתים אפילו הייתי אומר, פעולת האוצרות הזיקה להם בהיותה אחורית. אז אולי האוצרות שאיננה אוצרות קדמית היא אוצרות מיותרת. אולי. אני בכוונה מקצין את זה. יש עוד שאלה? נעמי. אני רוצה לחזור צד אחד אחורה באמת לשאלה הזאת של האם יש ניגוד אינטרסים או לא, שבאמת שאלות שמחייבות דיון בפני עצמו, מעניין ומרתק ככל שיהיה, אני מניחה שזה לא הזמן, אבל הייתי רוצה במקום המטושטש הזה, ששוב אנחנו לא יודעים אם אנחנו מדברים על עוצרים או על עוצרות או על אומנות, וזה גם סיבוך טבעי, מבוכה טבעית והגיונית ואפילו חיובית וחשובה, אני רוצה רק לחדד הבדל אחד מאוד עקרוני בין תערוכה, נגיד חרוצה של עוצר, לבין עבודת האומנות של האומן. בעובדה הפשוטה של עבודת האומנות של האומן היום, יש מטרה אולי מסחרית להתפרנס ממנה, והמטרה הזאת היא לא חלק מה...
סדר יום של האוצר שחושב על התערוכה שתקדם את החשיבה, שתרחיב את מושג הביקורת באמצעות תערוכה, שבכלל תכניס את האלמנט הזה של ביקורת לאיזשהו פרונט. וזהו, אני רק רוצה להגיד, הנה, יש פה משהו שהעוצר לא חושב עליו. אני חייב להרער על הנחת היסוד הזאת ירושלמי. כן, בטח. אני אומן, אני לעתים מוכר עבודות, יש לי צורך בקיום ובפרנסה. שום דבר, אבל אני אומר את זה בצורה שהיא כמעט נשמעת יומרנית מדי, שום דבר ביחסי האומן עוצר שלי בעבר ובהווה לא נבעו משיקולים של מחיר לא מחיר, שכיר לא שכיר, ואני אומר את זה באחריות כנציג של עוד אומנים. לא, שזה השיקול בסטודיו כשחשבת או רגיל. לא, לא, אבל ברגע הכניסה לתוך חלל האומנות, ברגע... אז... תסוגה אז אני חייב לחלוק ולטעון שאומנות שהיא אומנות טובה, ככל שהמושג הזה בעייתי, היא אומנות שבה גם האומן, או תערוכה טובה, תערוכה שבה גם האומן נקי מהשיקולים האלה, ואני מכיר מערכות יחסים, שוב, גם אישית וגם מקרוב מאוד, של אומנים שהשיקול הזה לא מהווה נדבך בעבודה שלהם מול האוצר, ואז נראה לי שהאינטרס של האומן והאוצר דומים יותר. הם בכלל לא זהים. מה? לא, זה גישה אופטימית. לא, אני גם יודע שמה שאת מדברת עליו קיים וקיים ונוכח, אבל... כן, אבל מה שאת מדברת עליו הוא אנטי-אומנות בעצם. אני חייבת בתור נציגת גלריה אינדי, אנחנו גלריה שיתופית לצילום, ואין לנו שום עניין כלכלי, אנחנו לא מרוויחים שום דבר, אנחנו רק משקיעים באומנות, וזו אומנות לשם אומנות, וזה נורא מעניין אותי הדיון הזה. בכלל, התחשבת לי עכשיו כאומנית ללכת ללמוד עצרות, כי באמת הגבולות כאן מאוד מטשטשים, ואני חושבת שזה הזמן, שזה מה שקורה עכשיו בעצם. כיוון שהייתה מין עלייה כזו מאוד לתפקיד האוצר, שפתאום אומנים שלו רגע, התערוכה הופכת להיות של האוצר ולא של האומן, באיזשהו אופן, כמעט בצורה קיצונית. והיום אני באמת יושבת פה ואומרת, איזה, לא סתם הגעתי לפה. גם כי אנחנו כחברי גלריה מחפשים כל מיני עוצרים שיבואו ללוות אותנו בתערוכה שאנחנו עושים יחדיו, גם כי אני פתאום חשבתי, זה אז שיהיה השלב הבא שלי כאומנית, ללכת ללמוד את להתעמק במדיה הזאת. אני רוצה להגיד משהו, שאני חושבת שאולי איזה שלב מסוים הדיון יכול לקדם, משהו שיכול לקדם את הדיון הזה, זה שנגיד שהאמנות עצמה השתנתה מאובייקט לפעולה. כלומר, גם העבודה של מעיין, גם הפרויקט של האקסטריטוריה, וגם מה שתיארת, כן, כמציאת, התוצר האמנותי שאת מדברת עליו, הוא כבר לא אובייקט, תמונה ממוסגרת, או איזה פסל יצוג בברונזה או משהו כזה, אלא הוא פעולה בחלל, במרחב, זאת אומרת, במרחב הטריטוריאלי, המרחב המנטלי, המרחב הפוליטי. אגב, החל ב-1917, ואילך, זאת אומרת, אני מחזיר את זה אלייך, וחוזר מושן, וזה הולך ומתבהר. ואם אנחנו קוראים, אם אנחנו מדברים על התוצר האמנותי כפעולה ולא כאובייקט, אז זה יותר מתקרב לאוצרות, כי אז גם האוצרות זה פעולה במרחב. ואז ההגדרה של אמנות כפעולה במרחב ולא כאובייקט מכיר, זה מחבר את שתי הפונקציות האלה, את שתי הדיסציפלינות האלה, לזירה אחת בעצם, שבה הם מממשים משהו יחד. נכון, אני חושב, אני רוצה להמשיך את זה ולסמן אולי עוד תופעה שבעיניי מאוד משפיעה על זה, וזה מתחבר לביג ונדר פול, מה שראינו, כן, באמת האמנות כפעולה, קודם כל כפעולה שהיא פוליטית בתוך זירת האמנות, אבל אני חושב ש... כדאי לחשוב אולי עוד דבר, וזה על, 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 על הזהות או על תעודת הזהות של האומן העכשווי, שבעיניי השתנתה מאוד בעשורים האחרונים, אני מדבר בעיקר על השני עשורים האחרונים. הדימוי של האומן כמי שיושב בסטודיו ומשפריץ פורפרות של צבע, ואיננו מחובר לשיח התרבותי או לשיח התיאורטי, למשל מאוד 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 השתנתה. זה בא לידי ביטוי החל מאומנים רבים שממשיכים לתארים מתקדמים, זה עובר דרך אומנים שעוסקים באוצרות ו... מה? גם אם תיאורטית, הריליישן הארט, הכל, האמנות המעורבת, אנחנו נשמע היום על אמנות בקהילה. זאת אומרת, כל הפעולות האלה הן באמת... כן, יש לנו כאן מסלול מוביל לתוכנית לימודי המשך תואר שני באמנות שמנוהל כרגע על ידי פילוסוף. זאת אומרת, המחשבה הזו באמת של עירור הדיסציפלינות והחדירה של התיאוריה והביקורת אל תוך הפרקטיקה האמנותית היא תופעה יחסית חדשה, ואני חושב שהיא מייצרת אומנים יותר עוצרים, אומנים יותר פועלים, אומנים יותר דעתניים, תיאורטית וביקורתית,
והפועל היוצא של זה הוא באמת העובדה שאיה אומרת, אני חושבת ללמוד עוצרות עכשיו, זאת אומרת, מאיפה בכלל בא הרעיון הזה שאומן ללמד עוצרות? זה משהו באומנות העכשווית מזמין את הפעולה, את הפעולה העוצרותית. זה גם מאוד מסבך את העוצרים מול האומנים שנהיים פתאום עוצרים כולם. יש לנו זמן לשאלה האחרונה לפני הפסקה? אני לא חושבת שאני צריכה. רציתי לשאול, רציתי לשאול לגבי האקס-טריטוריות של רגישות, שא' אם את יכולה להרחיב על זה, כי זה בעיניי מאוד, מאוד מעניין, וגם האם מדובר פה על רגישויות, לחשוף את הקהל לרגישויות, אנחנו מדברים פה, כי זה מערכת יחסים שלא דיברנו עליו פה בכלל, וזה האנשים שצורכים את התערוכות האלה. אז אם הכוונה היא כזו, זאת אומרת, האם יש פה איזשהו ניסיון של אולי חתרני, זה נשמע מילה כזאת נורא זה, אבל משהו של איזושהי עשייה חברתית, פוליטית, חתרנית, שאמורה להשפיע על מי שצורך את האומנות הזאת, ולא רק מי שיוצר אותה, עוצר אותה. קודם כל, אני חושבת שזו שאלה מעולה, והדברים שאני מדברת עליהם זה דברים שאני חושבת עליהם כל הזמן, ואני עדיין מנסחת אותם, כן? כלומר, זה גם, בכלל, כל הדברים שאמרתי, זה הזמנה לכל אחד מכם באמת להמשיך לחשוב על זה ולפתח את זה לכל מיני כיוונים, אבל אולי רגע נחזור שנייה להגדרה של אקס-טריטוריאליות, וההגדרה של אקס-טריטוריאליות זה היות מחוץ לטריטוריה, היות ללא טריטוריה, היות מעבר לטריטוריה. ובמובן הזה, כן, השאלה היא, וזה מה שניסיתי להגיד בדברים, השאלה היא אם אתה יכול לצאת לרגע מהכלכלת רגשות, כן, שטריטוריות מנהלות. מה כן? זה כלכלת רגשות יותר נכון? אנחנו יכולים בעצם להמשיך את השיחה הזאת עוד ועוד ועוד, כן? אבל כלכלת רגשות, שוב, זה מה שניסיתי להסביר דרך המדומיין החברתי, כן? בעצם יש לך איזה שהן הבניות חברתיות ופוליטיות. אז אקס-טריטוריה לא חייבת להיות, את לא חייבת לצאת מהמים הטריטוריאליים למשל. אקס-טריטוריה זה הדבר הטלי. אקס-טריטוריה של כלכלת רגשות זה דבר נכון. לגמרי, והמחשבה של רותי ושלי על אקס-טריטוריה היא קונספטואלית לחלוטין. כן, אבל אתם בכל זאת גם נפלטתם, היא נפלטתם פיזית. זה סבר רק כאילו בשביל לעבור חוויה, איזה הכרח. וכל הפעולות שעשינו בפרויקט, זה עוד פעם, שוב, לא דיברתי על הפרויקט, זה קצת להציג אותו על רגל אחת, אבל במובן הזה, ואני חוזרת לשאלה שלך של הקהל, ואני חושבת שזה טוב השאלה הזאת, ובגלל שאני מסתכלת על כל מי שכאן כמי שמתעסק בדברים האלה ושותף לדברים האלה, אני באמת רוצה שנחשוב על זה כולנו ביחד, כן? בכלל, איך אפשר, קודם כל, לצאת מהרעיון הזה בכלל של קהל, כן? הרעיון של קהל כאיזשהו משהו פסיבי, כמעט כמו איזה מישהו שצופה באיזושהי הופעה, ובמובן הזה, בגלל זה התחלתי את הדברים שלי בכלל מאיזשהו רגע של יציאה מהמוזיאון ומהגלריה, כן? כי למשל, אני עד גיל 21 לא ידעתי שאפשר בכלל להיכנס לגלריות בחינם, כן? כאילו, לא אותו קהל שהוא מי שהולך לתערוכות האלה, אלא בכלל עכשיו באופן אפילו גורף ביותר איך אפשר דרך הפעולה העוצרותית שאתה עושה, בכלל להרער על אותה הגמוניה, כן, של מי שהוא הקהל של האומנות העכשווית. אז אני מקווה שעניתי על זה במשהו, כן? לא מתוך ביטול של מוזיאוני וגלריות, כן? אבל מתוך איזושהי מחשבה איך אפשר בכל זאת להרחיב את הקהל לתוך האומן והאוצר, לתוך המשולש הזה של האומן והאוצר. זאת אומרת, גם הקהל עוברים את אותו התהליך הזה של הפעולה במרחב, של הסדרת הכלכלה של הרגשות. זאת אומרת, כולם באותו מעגל. זאת אומרת, שוב, זה לא קהל מול אומן, אלא כחלק מהזירה, כחלק מהשחקנים. כן. אוקיי. תודה רבה.